שלום, היום אני אלמד אתכם להכין כוכב נינג'ה. אם יש לכם דף A4 שלם, אז לוקחים ככה ומקפלים. מעתקים וסוגרים. לוקחים את המספריים וגוזרים. נהיה לנו שלם. שנייה. זהו. אחרי זה פותחים ומקפלים ככה. סבבה? אחרי זה פותחים וגוזרים על הקו. זהו. נוצר לנו שתי כאלה. מלבנים. מקפלים את זה ככה, ואת השני גם ככה. אחרי זה סוגרים את שניהם, ככה, וככה. אחרי זה פותחים, ולוקחים את הצלע, וסוגרים. אותו דבר עושים בשני, לוקחים ומעלים. אחרי זה לוקחים את זה, מעלים, לוקחים את השני ומעלים. אחרי זה אותו דבר בזה, את זה מעלים, את זה מורידים, ואז עושים ככה וככה, וזהו. עכשיו, אחרי זה, לוקחים את זה ככה, אחד ככה, אחד מקפלים או, והופכים. יש לנו פה שתי כאלה. שמים את זה פה, ואז לוקחים את הצלע, שמים בפנים, ונוצר לנו בינתיים חלק מהכוכב. לוקחים את השני, ונוצר לנו שנייה. לוקחים את החלק השני, ומקפלים את זה לבפנים. אחרי זה, מאחור, יש לנו את הדברים האלה, ומוציאים מכל אחד. לוקחים את זה, שמים את זה בקדמית, לוקחים את השני, שמים את זה באחורית, ויש לנו כוכב נינג'ה.